סכנין, צבר דניאל, עם בור של 15 סנטימטר גובה על כל מי שמשחק מולו. מול כדורי גובה עם שום בעיה. עכשיו איסמי, דיין רוצה את הכדור, אין נבדל! וכדור הזה בפנים! הפתעה גדולה באיטליה, הקבוצה שעולה כאן ליתרון היא דווקא הקבוצה האורחת. בוא נבדוק סכנין, בוא נבדוק באמת אם לא היה כאן נבדל. אני לא בטוח שהיה נבדל, צביקה. שים לב לקהל המועט שהגיע לכאן, יש גם כרטיס טוב שנשלח עכשיו לחובתו של ערן שייזינגר. בוא ננסה לבדוק מה בדיוק קרה כאן. יש נבדל. כן, יש נבדל. יש נבדל. אני ראיתי את זה, זה היה קבוע בעיניי, הקרן עומד מצוין. אתה יכול לראות את הקרן עומד בצד ימין, והוא היה חייב לראות את זה כנבדל. ראיתי עכשיו. טרסקו רוצה את הכדור, אבל הכדור הולך לשוהם. טרסקו עדיין פנוי על קו 16 המטרים. עכשיו הוא חודר לרחבה. שיידו מטרסקו, לא, זה היה קובי חסן אני חושב. כן, זהו חסן ששחרר את הכדור. כבר בתוך תוספת זמן, דקה וחצי ליתר דיוק בתוך תוספת זמן, וזו אולי תהיה ההזדמנות האחרונה של נתניה לנסות ולהשיג שוויון במחצית הזו. אבל שחקן ימינה בעיטה. בעיטה טובה מאוד של אושרי לוי, הכדור הלך טוב, אולי היה חלש מדי. חלש מדי. רגע, בוא נראה אם הניסיון הזה כדור הלך לאלון ריף. בינתיים אני רואה שחזיז השלב סמוך לאושרי לוי, ממש בסמוך אליו אני רואה שאושרי לוי תפס את האוזניים. חזיז עשה גם חור שם בדשא. עדיין מאבד את הכדור עכשיו, עושה עבירה על איסמי, אבל בן יצחק נותן יתרון. עכשיו שוהם נאבק איתו, ועכשיו נשחקת עבירה לזכותה של סכנין, מרחק של 25 מטרים משערו של שייזינגר. עבאס סואן ליד הכדור, חומה של 3 שחקנים, הולך על ההגבהה, נגיחה טובה מאוד, והכדור ברשת, 2-0 לסכנין. שער של שדי זביאד שנכנס כאן כמחליף במחצית השנייה. תדהמה מוחלטת בעיטים של נתניה. סכנין שמגיע מהמקום התשיעי מפתיעה כאן את מוליכת הליגה הארצית. 2-0 לסכנין. נתניה עם עוד ניסיון לכבוש שער עכשיו. זוויטי מצליח לעבור טוב, זוויטי, הנה הכדור, זועבי, נגיחה רשלנית מאוד שלו. הקהל כאן קורא שבצדק. זו הייתה הזדמנות של המשחק, בלי ספק. זאת אומרת, הזדמנות יותר טובה מהשערים שכבשה סכנין. כדור האור של זילבר, לסלו עושה כדור טוב מאוד. עכשיו רובינשטיין, נגיעה ראשונה שלו בכדור. עדיין, יש הבשלה, יש פנדל. וכן, נתניה יכולה לחזור למשחק עכשיו. והנה השריקה, פרץ. והכדור הזה בפנים. האם נתניה חוזרת כאן למשחק עם השער הזה של לסלו עושה? הנה הבעיטה של לסלו עושה ברגל שמאל. כדור חזק. אין את השערים של הליגה הארצית, לסלו עושה, אין משהו שער. יונאי עכשיו הביא את הכדור לשערבי. מהדיווח שאנחנו מקבלים, יונאי שנפצע, הוא שיפנה את מקומו לאליו. לסלו מסתבך שם, אף אחד לא בא לעזור לו. בסופו של דבר הוא מוכשל, תהיה כאן בעיטה חופשית. הנה הגבהה. נתניה חוזרת במשחק הגדול. אלון ריף עם הנגיחה הנהדרת. ראו את השחקנים של סכנין, ראו את הגעה של נתניה. העמדה אצלנו כאן רועדת, שמחה גדולה בנתניה. יצא עם הכדור, מעביר אותו עכשיו לאלון ריף. רובינשטיין רוצה את הכדור, אבל הכדור הולך לזועבי. זועבי יכול לעשות מזה. פציעה נהדרת של אושרי לוי. יום חלש מאוד, אישן זועבי שיכול עכשיו להעניק 3 נקודות לנתניה, והמשחק הזה מסתיים.